שלום, כאן גלעד אלפר. האמריקאים בהלם. מחירי הבנזין מטפסים לרמות מטורפות. גלון של בנזין עולה בממוצע בארצות הברית מעל 4 דולר. המחיר הגבוה ביותר מאז 2008. במונחים שלנו מדובר על בערך 3.6 שקל לליטר. ממש אומללים האמריקאים שצריכים לשלם מחירים כאלה. הקטע העצוב הוא כמובן שהמחיר המטורף הזה עדיין משקף הנחה של בערך 50% על המחיר בארץ. חצי מחיר. למה מחיר הדלק בארץ כל כך יקר? בגלל מיסים, שמהווים 63% מהמחיר שאנחנו משלמים על כל ליטר דלק. למה המיסים כל כך גבוהים? כי צריך לממן את תקציב המדינה, התופח. איזה תמורה מקבלים אזרחי ישראל מתקציב המדינה? אה, זו כבר שאלה יותר קשה. חינוך טוב? לא. הגנה משטרתית, או לפחות יחס אנושי מהמשטרה? לא. שירות ציבורי יעיל? לא. צבא שמצליח למנוע מרבע מהמדינה לקבל טילים על הראש כבר שנות דור? גם לא. אז הנה ההצעה שלי: קיצוץ דרסטי בתקציב המדינה, שיאפשר קיצוץ עמוק במסים. התוצאה תהיה שהחינוך, המשטרה והשירות הציבורי ימשיכו להיות גרועים. אבל כולנו נהיה עשירים יותר, הדלק יהיה זול יותר, המכוניות יהיו זולות יותר, רמת החיים תהיה גבוהה יותר, ההכנסה הפנויה תהיה גבוהה יותר, יהיה טוב יותר. אל תבינו אותי לא נכון, זה לא שאי אפשר לתקן את החינוך על ידי שיטת השוברים, אפשר גם לתקן חלקית את המשטרה אם נעשה לגליזציה לקנאביס ונאלץ את המשטרה להתמקד בפשעים אמיתיים. ויש בטח עוד דברים שאפשר לעשות. אבל המצב הוא שכיום אנחנו מקבלים קדחת מהמדינה, אז למה לשלם על זה?